ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10 לסניף גיסי דיסקונט. השירות הנפלא מזה מספר שבועות שאני מקבל, למרות שאני לא לקוח הסניף, מגברת שירי, ראוי לציון ולשבח, ולפי דעתי יש לתת לה פרס של ארוחה זוגית או סוף שבוע זוגי. בהצלחה, יישר כוח. עסק שמשקיע בהון האנושי שלו, רק הוא יכול להצליח. וזאת תמיד המלצתי, ב-$1,000 לשעת ייעוץ, לכל עסק שאני מייעץ.